דף <דפיוד> י"ז. <זיין> אנחנו מתחילים בשורה הרביעית מלמעלה. כזכור לאל הביאה הגמרא את דבריו של רב יהודה משם רבו רב אסי. אומר רב אסי גוי שקידש בזמן הזה יהודיה חוששין לקידושיו שמא יהודי הוא צאצא לאחד מעשרת השבטים שהגלס אנכיריב מלך אשור אל בין האומות והתערבו אלו באלו וממילא יש כאן לפנינו יהודי לכל הפחות יהודי ממזר בכל אופן סובר רב אסי שהקידושין של ממזר תופסים, ולכן צריכה יהודייה היא מנוגעת לפני שנישאת לשוק. ראינו שביארה הגמרא שמדובר בקבוע, וכל קבוע כמחצה על מחצה, במידה שלפנינו יש השקול, ולכן חודשים לנו לקידושיו. הגמרא הביאה את הפסוק בספר מלכים, שם מובאות אותן העיירות שהגלסן חריב עליהן את עשרת השבטים מארץ ישראל, ושם התערבו בין האומות, ועל כך אמר רבי יוחנן וכולן לפסול, דהיינו, אותן אלו שגרים בעיירות הם בחשש אצלנו שהיה מדובר בישראלים יהודים ממזרים. רש"י כאן בראש העמוד אומר, כפי שהוא אומר בעמוד הקודם, שרובן ממזרים שנטמעו עשרת השבטים בעובדות כוכבים. דהיינו, זכר נישא לגויה. זכר יהודי מעשרת השבטים נישא לעובדת כוכבים. וכך רש"י בעמוד הקודם אומר שסובר רב אסי לפי זה, שיהודי הבעל עובדת כוכבים, בנם נחשב כישראל כי ממזר. אלא שכאן ממשיך רש"י ואומר, הרי הן כישראלים, הוא לא אומר שהם ממזרים, ונוהג בהן איסור ממזרות שמחמת היותם ישראלים. איך ינהג בהם איסור ממזרות? אם <אח> לא ייזהרו ויישאו אך אח את אחותו וכן הלאה, וזה מה שהוא ממשיך, והן לא נזהרו. ונשאו זה אחותו או בתו, והרי הן ממזרים, ככה יוצא שצאצאיהן <אח> <אח> הם ממזרים. <אח> אז לכן המרשל גורס ברש"י אחרת, הוא אומר שבנות הסרט השבטים נישאו לעובדי כוכבים. שאז יוצא שאם האם יהודייה הבן כשר והוא לא ממזר, לכל הפחות כשר לכלל עם ישראל, אנחנו לא מדברים על עניין איזשהו פגם שעדיין הוא בא בכל אופן מאבא גוי, אבל, אבל עדיין הוא לא ממזר, ולאחר מכן יוצא שהחשש שלנו שמא הם לא נהגו בעצמם את אותן האיסורים של עם ישראל, כי הם לא ידעו שהם חלק מעם ישראל, ולכן לא נזהרו ונשאו זה אחותו ובתו וכן הלאה, ואז תאצאיהם הם ממזרים. בכל אופן, גם על ידי דבריו של רבי יוחנן, לא ניתן לבוא ולגייר מהם יהוד... אנשים שיבואו להתגייר. למה החשש שלנו שמדובר ביהודים שהם ממזרים, כפי שהבאנו לעיל, כהמשך לאותה הסוגיה שלמדנו לעניין התרמודיים, הכרדואים. כך גם כאן, על ידי רבי יוחנן, יוצא שאין מקבלים מהם גרים. החשש שלנו שמדובר בישראלים ממזרים, אנחנו לא רוצים להרבות ממזרים בעם ישראל. כעת בא רב יהודה ואומר, כי אמריתא קמדא שמואל, אחר פטירתו של רב אסי, אחר שעבר רב יהודה ללמוד תורה מפי שמואל, אמר את הפסק של רב אסי לעניין חשש הקידושין של עובד כוכבים לפני שמואל. מה ענה לו שמואל? אמר לי, בנך הבא מן הישראלית קרוי בנך, ואין בנך הבא מן העובדת כוכבים קרוי בנך, אלא בנה. בפשטות הוא אומר לו, הכל הולך אחר האם. אימא האם יהודייה, בנה יהודי. אם האם גויה בנה גוי, ולכן אין לי כלל חשש שאותו האדם הגוי שקידש יהודייה הוא יהודי. כי מה אתה חושש? שמא הבא גבר יהודי ונשא אה, אה, גויה, הבן שלהם אמור להיות גוי כי הבן מיוחס אחר האם ואם האם גויה, הבן גוי למהדרין, וממילא אין לך חשש שמא מדובר ביהודי. וכעת נבער את דבריו. איך זה מסתדר עם הלשון? אומר לו, בנך הבא מן הישראלית, אם לדוגמה הבת שלך היהודייה נשא אדם גוי, אז היא יהודייה, לכן בנך, דהיינו נכדך, הבא מן הישראלית, קרוי בנך ומיוחס אחריך יהודי. ואין בנך הבא מן העובדת כוכבים. אם בנך היהודי נשא גויה, אזי הבן שלהם אין הוא קרוי בנך אלא בנה, ומיוחס אחריה לעובדי כוכבים. וכפי שרש"י כאן אומר, מאיפה למד זאת שמואל, דנפקא לנמיכי אסיר את בנך מאחריי, כך נאמר בתורה. כי אסיר החשש לעניין לא תתחתן בם וכולי, שלא יסיר את בנך מאחריי וילך לעבוד עבודת כוכבים. מה נאמר? שלא יסיר את בנך, בנך שמיוחס אליך, שהוא נחשב כיהודי, שלא יעשו אותו כעובד כוכבים. איך אחרי הנישואין יוצא שהצאצא, זאת אומרת הנכד שלך, הוא עדיין ייחשב כיהודי? מאחר ונאמר כי אסיר... את בנך מאחריי כי אסיר משמע שמדובר כאן בגוי, בגוי זכר ולא כי תסיר בגויה. משמע שאם היה מדובר בגויה שנשא את הבן שלך היהודי אז הבן שלנו הוא נשא כבר גוי. זה לא נשאר כי אסיר את בנך הוא כבר לא בנך הוא נחשב כבנה. על, על, על מה נאמר האיסור בתורה כי אסיר את בנך מאחריי מדובר כשהחתן שלך הוא גוי והכלה היא הבת שלך שהיא יהודייה, מילא הנכד הוא מיוחס אחריך, הוא נחשב כבנך יהודי. אז יש חשש שהוא ייקח את היהודי, את בנך, ויסיר אותו לעבודה זרה. ומילא כי אסיר את בנך מאחריי, הוא הולך על ביתו לא תיקח, לא על ביתו לא תיקח לבנך, אלא על בתך לא תיתן לבנו. כך צריך לבאר. שואלת הגמרא, והאיכה בנות? אז בסדר, אתה שמואל סידרת לי את העניין הזה, עניין עשרת השבטים, שלא ייתכן מצב כזה שיהיה בן יהודי לגבר יהודי שנשא גויה. אבל יש גם בנות, בנות ישראל של עשרת הש... השבטים שהתערבו בין הנוכרים, בין העובדי כוכבים. וממילא הבן שלהם הוא יהודי. אז שוב תחשוש על אותו הגוי, שמה הוא יהודי, שהוא בא כצאצא לאותה אחת. שיהודייה שנשאה אחד מעשרת השבטים, אחד מן הגויים שנתערבו בהם עשרת השבטים. ואמר רבינה שממינה בן ביתך הבא מן העובד כוכבים קרוי בנך, זה רבינה אומר לקמן על דבריו של שמואל, שבאמת מה שאומרים דבריו? שבן ביתך דהיינו נכדך מן הבת, הבא מן העובד כוכבים קרוי בנך, הוא נחשב כהבן שלך, דהיינו כיהודי. למה רבינה צריך להוסיף את זה על דבריו של שמואל? כי נורא של שמואל לכאורה לא משמע שהוא מדבר על נכדך, על בן בתך. כי הוא אומר, בנך הבא מן הישראלית. היה צריך לומר ששמואל אומר שצריך שגם האבא וגם האמא יהיו יהודים, בכדי שהבן שלהם יהיה יהודי. אז הוא קרוי בנך. ואין בנך, אבא מן העובד כוכבים, קרוי בנך. אם הבן מן העובד כוכבים, או מאחד האבא עובד כוכבים, הוא כבר לא נחשב כ... כבנו, דהיינו, כיהודי. אז לכן, בא רבי נווה, הבהיר את דבריו של שמואל, בן בתך הבא מן העובד כוכבים קרוב לבנך, וזה אנחנו למדים מאותה פסוק כפי שהבאנו קודם לכן. בכל אופן, אז השאלה בעינה עומדת, הרי יש גם בנות, בנות עשרת השבטים היהודיות, שניסו לעובדי כוכבים, אז תחשוש לזרעם, שמדובר לא בגוי באמת, אלא ביהודי, וקידושיו קידושים, אז למה שמואל פרח את דבריו של רב אסי? עונה הגמרא, גמירי מקובלנו דבנת הדעה הוא דרא איצטרויי איצטרו שבנות אותו הדור שהוגלו מעשרת השבטים רחמן הרחם שלהם הוא נפגע מלקבל ולד או מחמת הקושי של הגלות שהתאמצו כל כך בהליכה בגלות אז הם כבר לא יכלו ללדת או שהם עצמם פגמו בעצמם כדי שהם לא ילדו בנים לעובדי כוכבים בכל אופן הם לא ילדו באותם הזמנים אז אם כן, אם הבנות, בנות ישראל, לא ילדו, אז מי שילדו זה בנות העובדי כוכבים. אז אם ממילא בוודאי שבמה המדובר, מה החשש הכי רחוק שיש לך, זה שיהודי ניסע לגויה. אם כן, אז אין לך חשש כלפי אותו הגוי שקידש, כי בוודאי שהוא גוי, כי יהודי שבא על גויה, כך אומר שמואל. הוולד הוא גוי. איכא דאמרי שאומרים כך, כי אמרית כמדא שמואל, שכך אמר רב יהודה, אמר לי, לא זזו משם עד שעשאום עובדי כוכבים גמורים. דהיינו, ישבו הנביאים והחכמים של עם ישראל ובדקו אותם, ובסופו של דבר פסקו שהם עובדי כוכבים גמורים. שנאמר, בהשם בגדו כי בנים זרים ילדו, כך נאמר בהושע. אז הם נחשבים כזרים, עד כמה שהם בגדו בהשם וניסו לעובדי כוכבים, ואותם, את זרעם, מחמת שהיה כאן איזשה... איזשהו שהוא מרד מסוים, שהלכו וניסו עם עובדי כוכבים, אז החשיבו את כל הבנים שלהם כזרים, דהיינו כאומות העולם ולא כעם ישראל. לכן לא חוששים לאותן לא הקידושים, כך אומר שמואל. אומר, לי, מה יתיב ורב יוסף אחורי רב כהנא בבית המדרש, ויתיב ורב כהנא כמה דה רב יהודה, לפני רב יהודה רבם, ויתיב וכהנא, יש שאומרים שרב יהודה ישב ואמר, יש אריש כהנא ביקש רשות לדבר, והוא זה שאמר, כך גם הוא כך, ללכמן, בכל אופן, כאמר, עתידין ישראל דאב דיומא טבה, כיכר ותרמוד. דהיינו עתידין עם ישראל לעשות יום טוב כשתחרב העיר תרמוד, כפי שאמרנו שתרמוד יש בה חשש של כאלו שהם ישראלים ממזרים. וזה דבר שהוא לא טוב לעם ישראל, שיכולים להרבות ממזרים, שיבואו כביכול להתגייר ויקבלו מהם גרים וכן הלאה. אז כאשר תחרב תרמוד וכולם באים ימותו ותחרב העיר לגמרי, אזי עתידים עם ישראל לעשות יום טוב על העניין הזה. חג. שואלים מה והחריב? הרי ידוע לנו שתרמוד נחרבה. אומרים מה לא, היי תמוד, הוואי. לא תרמוד, אלא תמוד עיר אחרת. אומרים מה הרבה אמר, היינו תרמוד, היינו תמוד, זו אותה העיר. אבל מה חרב? לא חרבה כל העיר כולה. היא כפול אהודיה מחפל. דהיינו, העיר אמנם חלקה נחרבה, אבל היא נכפלה עוד פעם, דהיינו שוב התיישבה. חריב מאי גיסא, אותים מאי גיסא. כשהיא חרבה מצד זה, היא התיישבה בצד האחר. והיא חריב מאי גיסא, אותים מאי גיסא, ולכן... העיר עצמה לא נחרבה, כשהיא תחרב לגמרי, יעשו יום טוב. אבל אם ראיית עם רבא מנונא דאולה, ישב לפניו, וקהה ובשמעתה. דהיינו שהוא אה, הקשה עליו שאלות על אולה, על הדברים שהוא הוא, הוא פסק לו. אמר, אה אולה ופנה על רבא מנונא ואמר לו, מה גברא ומה גוברא? כמה אדם גדול אתה, דה אילאב דהרפניה מתה. היית כזה אדם גדול, עד כמה שלא היית בא מהעיר הרפניה. העיר ארפניה היא לא הייתה מיוחסת באנשים שכולם הם ישראלים כשרים. ייתכן היו בה גם כן ממזרים, כשאנחנו מיד נראה בהמשך. ולכן, הוא אומר לו, אם אתה היית בא מעיר מיוחסת יותר, אז באמת היית אדם גדול מאוד, כי אתה אדם מאוד בקיא בתורה. טוב, איכסיף, רב אמנונה התבייש, וראה אולה שהוא התבייש, לכן הוא בא לפייס אותו, אמר לי, כסף גולגלת להי חייו, איפה אתה נותן את מס הגולגולת שלך? לאיפה אתה מעלה מיסים? לאיזה עיר? הוא אמר לפום נערה, לעיר אחרת, לפום נערה, לא לעיר הרפניה. הוא אמר לי, אם כן, מפום נערה. אז אם כן, אין לך מה לחשוש, אתה לא נחשב כאדם אה, עיר הרפניה, כך הוא ניסה לנחם אותו, אלא מפום נערה. יש שמבארים זאת, שמתחילה הוא חשד באמת שהוא בא מהרפניה ויש בו חשש ממזרות. ויש אה, סימן על הממזרים, שהממזרים הם מזה פנים. אחר שהוא ראה שהוא התבייש, אז הוא הבין שהוא לא מזרע הממזרים, אלא הוא מזרע עם ישראל, ולכן... הוא ירד מהעץ, איך שאומרים, והוא אמר לו שהוא אה, מעיר אחרת, ואין בו שום חשש, והוא אדם מיוחס. אומרת הגמרא, מהי הרפניה? מה זה אותה עיר? אמר רב זירא, הר שהכל פונין בו. דהיינו, כל אלו שאינם מיוחסים, הפנו אותם לאותו המקום, זה הרפניה. ומתאים <עוד> את הנא להם לרמברייתא כל שאין מכיר משפחתו ושבטו, נפנה לשם. אנשים מתפנים לשם, כי כל הערים, שערי ישראל, הם היו של אנשים מיוחסים, רק אנשים מיוחסים היו מקבלים אותם שם, אנשים שאינם מיוחסים היו מפנים אותם לאותה העיר. אמר רובה, והיא עמוקה משאול, דהיינו יותר גרועה מהשאול מגיהנום. למה שנאמר, מיד שאול <עוד> אפדם ממוות אגאלם. הקדוש ברוך הוא יפדה את עם ישראל מהשאול יוציא אותם, מהגיהנום כמו כן מהמוות, הוא יגאל אותם, תחיית המתים. אז להם יש סוף. ואילו פסול דידו, פסול הממזרות שלהם, לית לו תקנתא. אין לו תקנה, זה ממשיך עליהם, על בני בניהם וכן הלאה. אומרת הגמרא פסול לדערפניה משום פסול מיישון, ופסול מיישון משום פסול תרמוד. דהיינו, אלו שנמצאים בארפניה זה מחמת, אלו שבאו ממיישון והתרבו בארפניה, ואלו שבאו למישון הם באו מתרמ בתרמוד מלכתחילה היא התיישבה בממזרים, כפי שראינו לעיל, אם מדובר באותם בני עבדי שלמה, אם מדובר בבנות ירושלים שנאנסו על ידי הכובשים של ירושלים, בכל אופן התיישבו בתרמוד. פסולת לתרמוד משום עבדי שלמה, כפי שלמדנו, והיינו דאמרי אינשי קבא רבא וקבא זוטא מגנדר ואזי לשאול. ומשאול לתרמוד, ומתרמוד למשן וממשן להר אז למעשה אנחנו ממשילים את זה כמו קו הרבה וקו הזוטה. מה זה קו הרבה וקו הזוטה? מדובר בכלי נפח שמחזיקים אה, אה, קו, קו זה מידת נפח מסוימת, שיש כאלו שהם נחשבים קו הרבה, קו גדול וקו קטן. וזה למעשה, אלו הם כלים של אנשים רמאים במקח ובאמכר, שלוקחים להם לפעמים כלים שקוראים להם קו, זה גדול, זה קטן, ועושים כל מיני ענייני רמאות. וזה בא כמשל אותם ממזרים שהם אינם ישרים, הם לא מעם ישראל הישרים והכשרים. אז כמה רבה וקמא זוטה מגנדר שהתגלגלו אותם הכלים, אותם הממזרים, ואזיל. לשאול מלכתחילה היו עוד בשאול, שהשאול הוא הכי פחות מכולם, כפי שלמדנו. הוא משאול לתרמוד, ואז נכנסו לעיר תרמוד, מתרמוד למישן, וממישן לערפניה, והתרבו והתרבו, עד שימלאו את כל אותן העיירות, וממילא כל מי שבא מהם הוא בחשש פסול של ממזרות, הוא אינו מיוחס. וזה היה נשמע שאדוהר המוסלח, עכשיו סיימנו פרק ראשון. פרק 15 נשים, הדרן על ה 15 נשים, ומיד אם ירצה השם, נתחיל פרק שני, פרק כיצד. כעת אנחנו מתייחסים לעניין הערווה, אחת מהאריות שהוזכרו בפרק א', אשת אחיו שלא היה בעולמו. אומרת המשנה כיצד אשת אחיו שלא היה בעולמו. בהם מדובר. מבארת המשנה, שני אחים ומת אחד מהם. מדובר לדוגמה בראובן ושמעון. ראובן נשוי לרחל, שמעון נשוי ללאה. שני אחים היו בעולם יחד, ומת אחד מהם, מת ראובן, ונולד להן אח. אחר שמת ראובן נפלה רחל לאיבום, היא הייתה זקוקתו של שמעון, עדיין לא כנס אותה, וקודם כל נולד להם אח, לוי נולד. ואחר כך איבם השני את אשת אחיו, שמעון לאחר לידתו של לוי איבם את אשת אחיו ראובן את רחל, ומת. מת גם כן שמעון, כעת שתי נשיו של שמעון, רחל ולאה, הן יוצאות כזקוקות לייבום מול לוי. הראשונה יוצאה משום אשת אחיו שלא היה בעולמו, הראשונה זוהי רחל, אשת הראשון, אשת ראובן שמת. היא יוצאת משום אשת אחיו שלא היה בעולמו, כי לוי לא היה באותו עולם עם ראובן. אחר שמת ראובן נולד לוי, לכן אשת אחיו שלא היה בעולמו. יש כאן דין של איסור אשת אח, ערווה, ואסורה עליו. והשנייה לאה, משום צרתה, כי הייתה צרתה של רחל. שתיהן היו נשואות יחד לשמעון. לכן שתיהן אסורות ביבום ללוי, ופטורות מן החליצה ומן הביבום ויוצאות לשוק. עשה במאמר ומת, אם שמעון לא כנס את רחל, אלא עשה בה מאמר, קידושין. והמאמר הזה כבר ביארנו לעיל שהוא תופס מדרבנן, לא מדאורייתא. מדאורייתא המאמר לא תופס אינו חשיבות, אלא רק את כמה שהוא יקנוס אותה ויישא אותה, ייבם אותה ממש, אז היא נחשבת שלא. עשה בה מאמר, אז מדרבנן תופסים הקידושין ברחל. מדרבנן יש כאן את רחל, שהיא אסורה באשת אח על לוי, וצרתה, רק מדרבנן היא נחשבת כצרתה, שהיא לאה. הדין הוא... שעד כמה שמת שמעון, שנייה חולצת ולא מתייבמת. אז ודאי שרחל היא של אחי שלא אבוא למשה לוי, ודאי שמבחינתנו היא לא נישאת ללוי, היא לא מתייבמת ללוי כלל ועיקר, כי לכל הפחות, גם אם אנחנו אומרים שהמאמר לא תופס, כאשר אנחנו הולכים לדינה דאורייתא, היא עדיין היא עכשיו זקוקה מחמת ראובן, שהוא אחיו שלא אבוא למשה לוי, לכן היא בוודאי שלא מתייבמת ולא חולצת ללוי. מה קורה אם השנייה, עם לאה אשת שמעון? אז כפי שאמרנו, מדאורתא לא נחשבת בכלל כצרתה של רחל, אלא רק מדאורתא. מדאורתא נחשבת כצרתה, אז אכן מדאורתא יש בדיניבום, אלא, אלא שמדאורתא אנחנו אומרים שהיא לא תתייבם, אלא תחלוץ. אז בסך הכל היא חולצת ולא מתייבמת ללוי. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, מנדתני ראשונה לא משתבש, מנדתני שנייה לא משתבש. אנחנו ראינו בדברי ה... המשנה הראשונה יוצאת משום אשת אחים שלא היה בעולמו. ומי הראשונה כפי שביארנו? מדובר ברחל, אשת ראובן. שהיא נשמת אשת אחים שלא היה בעולמו. אז יש מי שגורס השנייה. אומר פה רב נחמן, מי ששונה ראשונה לא משתבש, משווה שנייה גם כן לא משתבש, דהיינו כולם מסתדרים. הוא מבאר. מאן דתן הראשונה לא משתבש, מהי ראשונה? ראשונה לנפילה. מה זה ראשונה? ראשונה לנפילה, דהיינו האישה שנפלה ראשונה לאיבום. מי האישה שנפלה ראשונה לאיבום? אשת ראובן, רחל, מצוין. היא אשת אחים של אבו למושה לוי. אומן דתן שנייה לא משתבש. מהי שנייה? אנחנו מתייחסים לעניין הנישואין. שנייה לנישואין. דהיינו, מי זו שנישאה שנייה לשמעון? אותה אחת, רחל, שהייתה אשת ראובן. מלכתחילה הייתה צרתה, דהיינו לאה, שהיא נישאה לשמעון, היא הייתה אשתו. לאחר מכן נישאה לו רחל על ידי הייבום שהוא כנס אותה. לכן היא נחשבת כשנייה. אז לכן גם זה לא משתווה שהכוונה היא לרחל. אליבא לשני הדעות, מדובר לגבי רחל כמובן, רק שכל אחד מסתדר עם הנוסח שלו. שואלת <שואת> לגמרי, איך ייתכן שנייה לנישואין, ככה אתה מכנה את רחל, אשת ראובן שנפלה לפני שמעון? הלו מי לא עסקינן דאי איבם ואחר כך כנס. הלו מזה שהמשנה לא חילקה בין ששמעון כנס ולאחר מכן איבם, או איבם את אשת ראובן, את רחל, ולאחר מכן כנס את אשתו לאה, לנו, אין לנו נפקא מינה, בין כך ובין כך, בסופו של דבר, לאה היא הייתה צרתה של רחל, כי שתיהן היו נשואות לשמעון, אז אין לנו הבדל בין את מי הוא כנס ראשון. אז ודאי שלא שייך לכנות את רחל כשנייה, כי לא ודאי שהיא שנייה. אולי הוא כנס אותה, ולאחר מכן, דהיינו, בהתחלה הוא איבם את רחל, ולאחר מכן הוא כנס את אשתו, את לאה. אז אולי היא ראשונה בכלל לנישואין. אלא אומרת, מה צריך לבאר? מהי שנייה? שנייה בנישואין. דהיינו שהיא שנייה בעניין הנישואין, שיש לה נישואין שניים בחיים. לעומת לאה שהיא ראשונה בנישואין, יש לה נישואין ראשונים, היא נישאה רק לשמעון. ולעומת זאת רחל היא הייתה אצל ראובן ועכשיו היא כבר נשואה לשמעון. יש לה שתי נישואין. וזה העניין של שנייה. אומרת הגמרא, אשת אחיו שלא היה בעולמו איך אכתיבה. בוא נבאר מהיכן הוא למדים בכלל את האיסור הזה של אשת אחיו שלא היה בעולמו. אמר רב יהודה, אמר רב, אמר קראן, אמר הפסוק לעניין פרשת איבום. כי ישבו אחים יחדיו. מה זה כי ישבו אחים? שהייתה להם ישיבה אחת בעולם. ישבו יחד, שניהם היו חיים. פרט לאשת אחיו שלא היה בעולמו, שלא ישבו יחדיו באותו העולם. אחר שמת זה, נולד זה. מה זה יחדיו? מיוחדים בנחלה. וזה מה שבא לומר, דווקא אחים מן האב מתיימנים, שמיוחדים בנחלה, שניהם. יש בהם עניין של נחלה שהירושה עוברת מזה אל זה. פרט לאחיו מן האם, שאחיו מן האם, הירושה לא עוברת אליו, אלא קודם כל לקרובים שלו מן האב, או לאביו עצמו, אבל לא לאחיו מן האם. וזה מה שנאמר, יחדיו מיוחדים בנחלה, אז דווקא אחיו מן האב יש בו ייבום, אחיו מן האם אין בו ייבום. רבי אמר, אחין מן האב, זה אני לא צריך את עניין של יחדיו, אלא יאליף אחווה אחווה מבני יעקב. מה להלן מן האב ולא מן האם? אף כאן מן האב ולא מן האם. ולעניין בני יעקב נאמר, שנים עשר אחים בני אבינו. יש שם שני פסוקים שנאמר שם, בני אבינו, בני איש אחד. בכל אופן, בין כך ובין כך, שניהם מדברים על עניין זה שהם אחים, שהם בני אבא. דהיינו, אחים מן האב. אלו הם 12, 12 השבטים, אבל בסופו של דבר 12 השבטים היו שם ארבע אמהות. ובכל אופן, הם נחשבים כאחים. דהיינו, בחמת שיש בהם אחווה מן האב, זה נקרא אחים. כך גם האחים, כי ישבו אחים יחדיו, לעניין פרשת היבום, דווקא באחים מן האב. מה לאלן מן מנה האב ולא מן האם? אף כאן מן מנה האב ולא מן האם. שואלת הגמרא, ולילף אחווה, אחווה מאריות, למה שלא תלמד גזירה שווה מאריות? נאמר לעניין איסורי עריות, ערוות אשת אחיך לא תגלה. גם שם נאמר אחיך, ונאמר ערוות אשת אחיך, ושם אין נפקא בן אחיך מן האב לבין אחיך מן האם. גם ערוות אשת אחיך מן האם נאסר עליך לגלות. אם כן, תלמד שגם כן עניין של כי אחים יחדיו, מצוות יבום נוהג גם באחים מן האם ולא מן האב. עונה הגמרא, אחים ואין אחים מאחיך. מאחר ולעניין בני יעקב נאמר אחים, כמו שנאמר לעניין איבום כי ישבו אחים יחדיו, המילה למדים משם גזירה שווה, מדים אחים מאחיך, ירוות אשת אחיך, שזה לא אותה המילה. זאת אומרת, מהי נפקא מינה? מה זה משנה אם זו אותה המילה באותה הטיה? נאמר אחווה, אחווה זה מספיק לי. מאיפה אני למד שאני לא צריך בדיוק את אותה הטיה של המילה? התנא דבר רבי ישמעאל לעניין נגעי הבתים, כתוב התורה בשווה כהן, ונאמר גם כן ובא הכהן. בשווה הכהן נאמר, אחר שהסגיר הכהן את הבית, זה שבעה ימים, לאחר שבעה ימים חוזר לבית, רוצה לראות אם פסה, התפשט הנגע. אם התפשט הנגע, הוא חולץ את אותם האבנים שעליהם הנגע, קוצה וטח. קוצה, דהיינו, מוריד, מגרד את הטיח, וטח טיח חדש על אותו הבית. וגם נאמר, ובא הכהן. אבל עניין, חולץ קוצה וטח, זה, זה נאמר רק לעניין ושב הכהן. אבל מאחר ונאמר, ובא הכהן, שזה אם הוא הסגיר שוב פעם שנית את הבית, לאחר מכן כתוב שוב פעם, ובא הכהן. מאיפה נדע שעניין חולץ קוצה וט אחר ההסגר השני, אם הוא מצא שבאמת פסע הנגע, למדים לא גזירה שעניין שווה, שעניין שיבה, זוהי שיבה, זוהי ביאה. זה אומרת הגמרא. אם למדים כך, למרות שהמילה שה עצמה היא לא אותה מילה, אבל המשמעות שלה היא אותה משמעות, כך גם יש לנו ללמוד, לעניין אחווה. מה זה משנה אם אחיך או אחים, בין כך ובין כך, המשמעות שלהם היא אותה משמעות. אז תלמד מזה גזירה שווה, מערבת אשת אחיך, מהעריות, שמדובר גם כן באחים מנהם. עונה הגמרא נמילא איכא דלעיכא מידידא דמלה. כשאין לך דבר אחר שדומה לו, אתה לומד את הגזרה שבה גם זה לא דומה לו, העיקר המשמעות. אבל איכא דלעיכא מידידא דמלה, מידידא דמלה ילפין לנו. ופה יש לך דבר שהוא דומה יותר. אחים אחים, עדיף לך ללמוד מאחים, שזה דווקא אחים מן האב. שאוהד גמרא ולילף אחווה אחווה מילות, דכתיב כי האנשים אחים אנחנו. כששם מדובר שבא אברהם ומדבר עם לוט, שבוא ניפרד, כי יוצא שיש לנו הרבה סכסוכים בינינו. כתוב היום אברהם אל לוט, אל נא תהיי מריבה ביני וביניך, ובין רואי ובין רואיך, כי אנשים אחים אנחנו. מי היה לוט? לוטו לא, היה בן אחיו של אברהם, בן הרן. הרן הוא היה אח אברהם. אז אם כן, אומרת, כבר, כתוב שם אנשים אחים, אתה מחפש אחים? הנה אחים. ומה זה אחים? מדובר בדוד ואחיין. אז אולי באמת, אדם צריך לייבם את אשת אחי אביו. אולי בזה מדובר. אבל גם בני יעקב אלה מאלף, למה? משום דמופנה. מחמת שהאחים בבני יעקב זה מופנה. יכולת לומר, לא 12 אחים אנחנו, אלא 12 בני אבינו, מה אתה צריך את האחים? אז משום זה מופנה, יש לנו ללמוד כך. זה מה שאומר, אבל למכתב 12 עבדיך, בני אבינו, בלי אחים. וכתיב, אחי, שומע מינה ליפנויה. בדרך כלל ליפנויה הוא בא לומר, אם זה מופנה, אז זו גזירה שלמה שאי אפשר לדחות אותה. זה לא אומר שתלמד דווקא משם. בכל אופן, כאן אומרת גמרא, שככה שיש לנו מופנה ולא מופנה, עדיף שלא ללמוד מהמופנה. עכשיו, באה הגמרא ואומרת, ואי צריך למי כתב אחים, ואי צריך למי כתב יחדיו. כי בסופו של דבר אנחנו ראינו שתי דעות, ראינו את רב יהודה, בשמו של רב, שאומר, אמר ככה כי ישבו אחים יחדיו, ולמדים מה... כי ישבו אחים ישיבה אחת בעולם, ומהיחדיו למדים שמיוחדים בנחלה, דהיינו, אח מן האב. ראינו גם דבריו של רבי, שהוא אומר לו, לא, אנחנו למדים את זה מאחווה אחווה גזירה שווה אומרת מה אנחנו צריכים למעשה את שניהם, שתי הדעות האלו צריכים ללמוד גם מאחדיו וגם מאחווה אחווה. למה אנחנו צריכים את שניהם? די כתב רחמן האחים רק את עניין גזירה שווה, ואמינא לילף אחווה אחווה מילות. אולי מלמן מילות, כי למעשה אצל לוט גם כתוב אחים, ושם מדובר בדוד ואחיין. אה אמה תדחה לי וכי תימה לא מופנה? לאה יפנויה מופנה. באמת זה מופנה, אתה לא יכול לדחות את זה שזה לא מופנה. למה? מדעבה למכתב, רעים, וכתיב אחים, כי הרי מה המשמעות שם של המילה? הוא לא נכוון לומר שהוא אח שלו, הוא נכוון לומר שאנחנו אנשים חברים טובים, חבל שתצא מריבה בינינו. אז אם אלא המשמעות הוא רעים, למה לא כתבת את הרעים, למה כתבת את האחים? אז יש כאן מופנה, אבל אל תלמד שעניין האיבום הוא דוד ואחיין. אומרת הגמרא, שמע מינא ליפנויה, לכן כתב רחמנא, יחדיו המיוחדים בנחלה. אנחנו צריכים את יחדיו גם כן בנוסף לעניין הגזרה שווה, שדווקא המיוחדים בנחלה, ולא אחיו מן האם. והיא כתב רחמנא, יחדיו האמינא דמי יחדה באבא ובאמא. מה זה יחדיו? דווקא שהם מיוחדים, לא רק בנחלה, אלא שיש להם גם אבא וגם אמא שהם שווים. הם גם אחים מן האם, ככה הייתי חושב לומר. ולכן אני צריך את... הגזירה שווה גם כן, צריכה. שואלים לי מה, והאם איך איבום בנחלת על הרחמנה ונחלה מן האב, ולא מן האב. שואלים לי מה, מאיפה בכלל היית חושב, למה היית חושב שצריך שיהיו גם אחים מן האב וגם אחים מן האב? הלא, את האיבום, אנחנו תולים אותו בנחלה. כפי שאמרנו, המיוחדים בנחלה. אם זה המיוחדים בנחלה, למה שהייתי חושב לומר שהם יהיו מיוחדים, שיהיו גם כן אחים מן האם? זה לא קשור כלל לעניין הנחלה. אומר דגמר איציק, סגת החמינא הואיל וחידושו, דקמישתר ערווה גבי, נחמד שהרי מדובר כאן באשת אחיו, ואשת אחיו זה ערווה כלפיו, ויש כאן חידוש שהותרה לו אשת אחיו לצורך מצוות איבום, אז אימא דמי אחלה, אבא ואמא. בכל זאת צריך שהם יהיו ממש קשורים זה לזה, בכדי שמצוות האיבום תתבצע כאן. איך יהיו קשורים? שיהיו אחים גם מן וגם מן האם, ככה אני חושב לומר, לכן צריכה, לכן צריך, את אותה הגזירה שווה. אומר דגמר אמר עבונה, אמר ר פה אנחנו נכנסים לדיון של האם יש זיקה או אין זיקה, וצריך להקדים ולומר שאין כאן באמת מחלוקת האם יש זיקה מהתורה או אין, כי בוודאי שיש זיקה בין המתייבמת לבין היבם. כי אם לא הייתה זיקה, לא היה כאן יבום. בוודאי שיש כאן משהו התחלתי, איזו זיקה שהיא, אותה היבמה, נופלת אליו ליבום, וממילא הוא רשאי לייבם אותה. כי אם לא הייתה כאן הזיקה, הייתה אסורה עליו באשתך. אלא מה העניין המחלוקת של יש זיקה או אין זיקה? העניין הוא האם מדרבנן יש כאן זיקה שיכולה להחשיב אותה כנשואה כלפי היוון, כלפי דברים מסוים כפי שאנחנו נראה, או שאין כאן זיקה כזאת מדרבנן, אלא שהיא לא נחשבת כנשואה אליו עד שהוא לא ייבם אותה. וזה העניין של אם יש זיקה או אין זיקה. זה מזכיר אגב מה שלמדנו במסכת שבת. בין המחלוקת בין רבי שמעון לרבי יהודה, האם אית מוקצה או לאיתלה מוקצה, זה לא המחלוקת האם יש מוקצה בעולם או אין מוקצה. שניהם זוכרים שיש מוקצה, השאלה אם אנחנו מחמירים בענייני המוקצה ומרחיבים את העניין גם לדברים נוספים או שלא, רבי שמעון פחות מרחיב, רבי יהודה מרחיב יותר. כך גם בעניין הזה, האם הזיקה היא מתרחבת מדרבנן, שהיא נותנת חשיבות של נישואין כלפי אותה הבמה, גם כשהיא עדיין לא נישאה לא או לא התייבמה לו, ו... או שאנחנו לא אומרים זאת. פה אנחנו רואים את דבריו של רב הונא משלו של רב. אומר רב הונא משלו של רב, שומרת יבם שמתה מותר באימה. שומרת יבם שעדיין לא התייבמה לו, היא היה כאן רק זיקה כלפי היבם, אם היא מתה מותר באימה, בשונה הרי אימא הייתה נשואה לו, היה אסור באימה גם אחר מיתתה. רק לעניין אחות אשתו, אם מתה אותה אישה, אזי הוא מותר באחותה, אבל זה נאמר רק כלפיה, כפי שלמדנו בחייה, אבל לעניין אימה, הוא אמור להיות אסור בה. ואם אתה רואה כאן שהוא יהיה מותר באימה, משמע שאין כאן זיקה כנישואין כלפי אותה שומרת יבם, כלפיו, כלפי אותו היבם, ולכן שומרת יבם שמת. המותר באימה. על מכס עבר, אין זיקה. שואלים לגמרי, ולמה הלכה כלברא אומר אין זיקה? למה שהוא פשוט לא יגיד הלכה כלברא אומר אין זיקה? אנחנו נראה לכמה משנה, בה מובאת מחלוקת, שאליבא דרבי יהודה בן בתירא, הוא סובר שיש זיקה. במה מדובר שם? מדובר לגבי שני אחים, שנפלה שנפ... אחת לפניהם לייבום, ואחד חפץ לשא את אחותה של אותה זקוקה לייבום. אז למעשה מדאורייתא אין כאן שום בעיה, תישא אותה, היא לא נושבת לא כנשואה לך, אין כאן אחות אישה, יש כאן אחות זקוקה, אבל מדי רבנן אמרו לו, המתן עד שיכנוס אחיך. את אותה האישה, ולאחר מכן תישא אותה. פה מדובר שהוא כבר קפץ, קדם וקידש אותה, כמובן. ואז אנחנו אומרים <עבור> לו, תמתין, אל תישא אותה, עדיין תשלים את הנישואין, עד שאחיך יקנוס את אחותה, ולאחר מכן נזן כאן אחות זקוקתך, אתה יכול לקנוס אותה. כך על איבא דבר יהודה בן ביתרע. למה? כי הוא סובר שיש זיקה. כי אחות זקוקתו זה כמו אחות אחות אשתו, כי זה נחשבת כאין קשר נישואין. אבל החולקים על האסורים שאין זיקה, אז תגיד, לך כמה אמרת, ולא קראת בן ביתרה, אלא שאין זיקה. כך אבל אם היה ואמר אחי שאין זיקה ואמינה ענמי לבית ריי, דווקא כשאישה נפלה לשניים, ככה היה סיפור שם במשנה, שאחת נפלה לפני שניים. אזי, אם החמאת שלי לא מיוחדת לאחד מהם, אז אני אומר אין זיקה. אני לא יכול לומר שהיא נחשבת כנשואה לזה וכנשואה לזה. אבל בחד, אם היא נפלה רק לפני אחד, אולי באמת יש זיקה, כך יסבוריו שיש זיקה. למה? כי היא מיוחדת רק לו, הוא צריך זה, הוא זה שצריך לחלוץ או ליבם, וזה כנשואה לו, וממילא כלפיו, אז היא תהא. הוא יהיה אסור באימה, גם אם היא תמות, כי כלפיו היא נחשבת כנשואה. לכן צריך לומר שגם באישה כזאת, שהיא נופלת לפני אחד, הוא יהיה מותר באימה. למה? כי זיקה זה לא נחשבת כנשואה. שואלים מה ולימה? הלכה כדבריה אומר אין זיקה אפילו באחד. למה שלא יאמר ויבהיר עוד יותר שהלכה כדבריה אומר אין זיקה אפילו באחד? ואז תצא לידי כל, כל הפלונטר הזה. כי בסופו של דבר, אתה לא צריך להביא לך מקרה. שהמקרה הזה הוא יותר ספציפי, עדיף לך להביא דבר שהוא כללי יותר. תאמר, אין זיקה אפילו באחד. ואז אני אקיש מכאן לכל המקרים כולם, שמבחינתנו היא לא חושבת כנשואה כלפיו. עדיף לומר לא את זה. אומרת אימה היא אמרה אחי, הווה אמינא אפילו מחיים. הייתי <עדיף> אפשר לומר שאפילו הוא יכול לשא את אימה מחיים. אפילו שהיא עדיין זקוקתו, אין כאן זיקה לגמרי. היא לא חושבת כנשואה, וגם הזיקה הקטנה היא לא מפריעה לשא את אימה. וזהו לא סובר. הוא... אלא הוא סובר שרק אחר מיתתה הוא יכול לשא את אימה. לכן כמשמע לן, לאחר מיתה. אין, מחיים לא. למה? משום דה אסור לבטל מצוות יבמין. ככה אומרים רבנן. אסור לבטל את המצווה, מצוות הייבום, ויש לך כאן מצווה מהתורה, או לחלוץ או לייבא, מאחר שתישא את אימה, אז ממילא כבר כל המצווה מתבטלת, כי עכשיו מדובר בביתה, אתה לא יכול לעשות בה שום מעשה. ולכן, אנחנו אומרים שכל מה שהוא יכול לשא את אימה, זה רק אה, אחר מיתתה של היבמה. אומרת הגמרא נען, יש לנו משנה, המשנה זו לקמן, אומרת המשנה יבינתו שמתה מותר באחותה, כך נאמר שם במשנה. דהיינו, אם יבימתו מתה, במי הוא מותר? רק באחותה. כשם שהוא מותר, באחות אשתו, אחר שמתה אשתו. משמע באחותה אין, באמא לא. משהו שכל מה שהוא מותר זה דווקא באחותה. שהיא גם כן הייתה ערווה כלפיו, אבל היא מותרת אחר המיטה, גם אם היא הייתה אשתו. אבל באימה, שאם היא הייתה אשתו, הוא היה אסור באימה גם אחר מיטתה של אשתו. באימה, הוא אסור. דהיינו שיש כאן כאין קשר נישואין, ויש כאן זיקה כלפיו לאבן טוב, ולכן אם אבן טוב מתה, הוא אסור באימה. כך משמעותה המשנה, והלכה כסתם משנה. הנה, שאלה. אומרת הגמרא, לא. הוא עדין דאפילו באימה. דהיינו גם באימה הוא יהיה מותר באמת, אחר מיתתה של זו. אלא למה נקטנו כאן שהוא יהיה מותר רק באחותה? אלא עאידה דתנא רישא, אשתו שמתה, מותר באחותה, ואז ודאי שבאחותה אין, אבל באימה לא, כי אם אשתו מתה ודאי שהוא יהיה אסור באימה. אז למה דאבי על האיסור הדאורייתא? טענה מסיפא מותר באחותה, לכן גם בסיפא המשכנו על אותו עגל, אנחנו מדברים על אחותה, והנה כן אנחנו מדברים גם כלפי כלל האריות שקשורות לאשתו. אם אשתו, אה, אה, אותה זקוקתו, כאשר מדובר ביוון, היא מתה, אז הוא מותר בקרובותיה. ורב יהודה אמר, רב יהודה למעשה חולק על רבונה ואומר, שומרת יוון שמתה, אסור באימה. למה? על מכה סוואר, יש זיקה. מבחינתנו אנחנו רואים אותה כאילו הייתה נשואה לו. ולמה הלכה כדיברה אומר יש זיקה? נפסוק הלכה כדיברה רבי יהודה בן שיש זיקה. אבל נקרא, איהו ואמר אחי, הווה אמינא מילי בחד, דווקא באדם אחד. דהיינו, שיש לה מיוחדות כלפי אותו היוום, אז היא נחשבת כנשואה ויש כאן זיקה, וממילא הוא אסור באימה גם אחר שמתה. אבל בתרי אין זיקה, אולי בשניים, בשני יבמים, אז אין זיקה, למה? כי זה מתפצל לשניהם, וממילא הוא יהיה מותר באימה. לכן צריך לומר שהוא אסור באימה. לגבי יבמה שמתה, שהפשט הוא בין לאחד, בין לשניים. ראוי לגמרא והקיפליגה בתרי פליגה. הרי מה שרבי יהודה בן בתרא חלק עם החולקים עליו, הוא חלק על שניים, כפי שביארנו את הסיפור, שנפלה אחת לפני שני אחים, ואחד קידש את אחותה, אנחנו אומרים, המתן עד שיקנו זה, ואז תישא אותה. אז איך ייתכן שאתה בא ואומר, הייתי חושב לומר בחד? לא. אלא אם תאמר לך לחק... כמנד אמר יש, זה יקרה, רבי יהודה בן בתרא. אני מבין שמדובר בשניים ולא באחד. אומרת הגמרא, אלא היא אמר, אחי, הווה אמינא מחיים, ולאחר מיתה פקה לזיקה. אם הוא היה אומר רק ככה, דהיינו הלכה כמנדאמר יש זיקה, אז יש לנו לומר, דווקא מחיים. אז אנחנו חושבים שיש זיקה, כמו אותו המקרה שם, שאומרים לו המתן עד שיכנוס אחיך, ואז תישא אותה, כי מחיים באמת הזיקה עדיין קיימת, והיא נחשבת כאחות אשתך. אבל לאחר מיתה, אחר שהיא מתה, אז ממילא פקעה כל הזיקה לגמרי. וממילא הוא יהיה מותר באמא, ככה הייתי רוצה לומר. וזה החידוש, כמשמען, וזיקה בכדי לא פקה. דהיינו, הזיקה בסתם, דווקא במיתה, במיתה היא לא אה, תפקע, אלא שהיה כאן כמעין קשר נישואין מדי רבנן, מבחינתנו, הוא יהיה אסור באמא. אומרת, מה עליה מסייאלי. אולי באמת נביא סייעתה אל דבריו מהמשנה לקמאן שנאמר בה יבימתו שמתה מותר באחותה ויש לנו דייק באחותה אין, באמה לא, אין א לרב יהודה. למה הוא יהיה אסור באמה? משום שיש זיקה. אבל נגמר לא הוא הדין דאפילו באמה. ואיידל דתנא רישא אשתו שמתה מותר באחותה דווקא באחותה, אבל באמא לא, למה דאב אלא איסורא דאורייתא כפי שאמרנו? כי שם מדובר בנישואין, אז ודאי שאחר שמתה הוא יראה מותר רק באחותה ולא מותר בשאר קורותיה, כמו באמא. אז לכן, טענה סיפא כשהוא דיבר לעניין יבמה, הוא אמר מותר באחותה. ואז לכן עמי אפשר, אפשר להסביר שהוא הדין גם כן באמא שיהיה מותר, ואין זיקה. אז אין לך להוכיח מאותה המשנה לכאן או לכאן, האם אותה סתם משנה. הולכת כמנדאמר יש זיקה או כאין זיקה ואין להוכיח לא כדבריו של רב הונה ולא כדבריו של רב יהודה. עד כאן מסכת יבמות דף י"ז.